שלום ביוטיוב, כאן יונתן, ואני בבליץ סורווייבל גיימס באייפיקסל. כן. מי שלא יודע, זו דעתי, אני חושב שיש באייפיקסל, אני לא אומר אל תפסיקו לשחק בזה, אבל יש אה, קצת בעיות של האקרים, מי שמסכים איתו, שיחשוב בתגובות, כי כן, באמת יש בעיות של האקרים. הרבה, 5 משחקים קודמים הייתי ברצף עם האקרים, הם פשוט ניצחו, הם הרגו איזה האקר אחד, הרג איזה 10 אנשים במפה של 12. לא לקחתי את זה. קישטה. נו מה, זה רציני איתי. אני שונא את הבלוק הזה, זה לג של בלוק הזה, אני לא יודע איך קוראים לזה, אבל זה לג כזה של זה הדבר הכי שמעצבן אותי באייפיקסל. וואי. רק חרב טובה אני צריך עכשיו. עכשיו יהיה לי פה סטונסור, נכון? לא. למה אמרתי את זה? עכשיו פה יהיה לי עוד גרזן. נכון? לא. עכשיו פה לא יהיה לי איירון, נכון? עם מלמטים של 3. אני בורח. לי מלא. fire escape. אימא'לה. נפחן. אימא'לה. או 6 אנשים. כמה מכות נשאר לזה? 3. כבר 2 קילים. יש פה איזה טים של 3, זאת תהיה בעיה. מה עם הקשת שלי? זהו, יאללה. איפה זה? אני משתמש בזה דווקא הרבה הוא פה. הנה הוא. הנה אתה. יואו, ראיתי לו 7 במכה. לא 6. לא 7, 6. ו... יא! טוב, לא היה לו כלום שאני צריך חוץ מה-XP. וואי, כמה בשר יש לי. יואו! עוד מישהו בא לפה. קל מדי. פאק. מלא.
הורדתי לו הרבה חיים, מצוין. נראה לי שזה שלי. מה יש לו גולדן אפל חוצפן? קח את זה, קח את זה, קח את זה וקח את זה. So easy. GG. וואו, 115 קוינס. טוב, אני אחזור עליכם בעוד חלק. רגע, לא עצרתי. עוד לא עצרתי. חסתי על כפתור לא נכון. בעצם, כן, יש לי עוד מה לדבר. וואו, משחק מעולה. לא בא לי אותה מפה. בא לי את המפה הזאת. כן, אז יש לי קצת עדכונים. רוב הסיכויים שהפידה ביסט כן ימשיך לעלות. צילמתי כבר, אז הפרק הוא עוד כמה ימים יעלה. כמה ימים, כמה יום, יומיים. עוד מעט אני לא אבין לי מה לומר. רק רציתי לומר על הפידה ביסט, ואם אתם אוהבים את survival games, אני גם אעשה פרקים של מגה וורס. תנו לי הצעות לדברים שאני ארצה, אני אעשה. אני קודם משחק בהם, ואם אני ממש אוהב אותם, כמו מגה וורס, ומתאים מגה וורס אני ממש אוהב, כמו survival games ודברים כאלה. אוקיי, ג'אנקים. הללויה, הללויה, הללויה. הללויה, הללויה, הללויה. איי, איי, איי. נחמד מאוד. התחלה צנועה ונחמדה. אמא בטח קיבל סטון עכשיו. לא, כנראה שלא. אבל הוא כן. נו באמת. יופי, לא יצאתי נו עכשיו. אוקיי. תקווה שגם פה ננצח. לצ'סט לא טובה. TNT! יש פה טון דברים שאני לא צריך. מצוין. פה יהיה תיבה טובה. זו תיבה טובה. אם אתה קופץ בעליה ככה וזה. איך ידעתי, יא אללה. איזה תיבה. אני צריך לראות עכשיו מעל כל התיבות, ואז יהיה לי תיבה טובה. בואו נראה. כאילו הרגליים שלי עושות את זה טוב, כאילו בואו נראה. אוקיי. זה טוב, זה הרבה אוכל. נחמד. וואי, עוד מעט רמה 2. נחמד. עדיף את זה, שזה לא ירעיל אותי. רמה 2. הופ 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 הופ. נחמד.
אוקיי. וואו, נשארו רק 4 אנשים. אני חייב סטונסון. היי. שיט. בטח בספאון, כן. בטח שומר על הספאון. איפה זה היה? אני יכול לסיים פה את המשחק. שיהרוג אותו. לא! נו, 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 נו. אוי, זה היה כל כך קרוב. טוב, זה די ברור מי ינצח. מה הם? טים? הם טים! שעשה. זה לא היה לי סיכוי נגדם. נו, נחמד. הלוואי שיפול הבלוק בדיוק שהוא עליו. בוא נראה איזה קרב הם יעשו. אפשר לתת. בוא ניפול על הבא. נפלנו ללבה. וואי, זה מעניין לראות את הקרב הזה. מתי הם יתחילו? בטח אחד יפליק לו מאחורה והוא יעוף. יו, יש לו איירונסון. מה? מה? היי. טוב, אז תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אז תעשו לייק וסאב לערוץ. לייק וסאב, כאילו, ואם אתם רוצים... אופס. שלא יעוף אחד. ואם אתם רוצים להתעדכן בכל פעם שאני מעלה סרטון, אז תלחצו על כפתור הסאב למטה, האדום ששמה. שרשום עליו סאב, אני חושב, הוא ירשם כמנוי. וזה מאוד יעזור לי ויגיד לי שאתם אוהבים את הערוץ שלי ושאני אעלה יותר סרטונים. אז תודה רבה שצפיתם. לייק, סובסקרייב וקומנטס, ויאללה ביי.